היי לכולם וברוכים השבים לבלוג מסיום 7. כן, יום חדש, בלוג חדש, אני מתחילה לצלם אותו מאוד מאוחר היום, עכשיו 6:20. קוסטה נסעה לאסוף את הילדים, אני בדיוק פה עושה ציפורניים, אני סוף סוף הורדתי את הלק וחשבתי לעשות משהו שהוא מין, בהתחלה אמרתי אולי אני אעשה שחור עם נצנצים, אבל עכשיו החלטתי שבא לי ניוד עם נצנצים, אז זה מה שאני אעשה. אני חייבת להגיד לכם מלא תודה על אתמול, על הוולוג שעלה אתמול שהיה לא הכי סימפטי מבחינתי. ממש חזקתם אותי בתגובות, ומעבר לזה אני גם ידעתי שזה יעבור, זאת אומרת רק הייתי צריכה לסיים את היום הזה, ללכת לישון, והיום התעוררנו בבוקר מוקדם, שמתי אותם, טקטקתי אותם בבוקר, שמתי אותם לגנים. לא ממש עשיתי היום משהו כזה נורא ספציפי בסטנדרטים שלי, זאת אומרת, כן, כמובן עשיתי את הדברים שאני צריכה, אבל זה לא היה, לא הייתי יותר מדי בראש שלי של לתקתק וזה, נתתי לעצמי קצת יותר גרייס היום, והנה העובדה, גם לא התחלתי לצלם בבוקר, פשוט נתתי לעצמי כזה לנוח. זה לא ממש שישבתי וראיתי נטפליקס, הטלוויזיה היום אפילו לא נדלקה, אני כל יום עשיתי דברים, אבל לפחות הייתי איכשהו ב מיינדסט שלי קצת יותר רגועה. גם הייתי היום לבד עם קוסטה וכאילו זה היה קצת אחרת, זה היה פחות כוך כזה שכולם בו ובוכים ולא יודעת מה ומשהו קורה והכל אינטנסיבי והכל בלחץ. היום זה לגמרי היה כל כך שונה מאתמול. אז שוב באמת באמת תודה, אתן ממש חיזקתן אותי בהודעות והזדהיתן, ואני באמת מאוד מאוד התלבטתי אם להעלות את הבלוג של אתמול, אם במקרה מישהי פספסה, ובסופו של דבר החלטתי כן להעלות אותו. פשוט אמרתי שלא יכול אצל בן אדם לא יכול להיות הכל מושלם, תמיד משהו קורה, תמיד יש איזה שם בלטמים, תמיד יש מצבי רוח, תמיד משהו עם הילדים, עם המשפחה, עם הבעל, עם הסבתא, עם החמה, עם האמא, עם הדודה, לא משנה, עם החברה, לא משנה מה. ובסופו של דבר אני די שמחה שהעליתי את הוולוג הלא כל כך פוטוגני מאתמול. לא שעכשיו אני וואו, כן, אבל אתמול זה גם היה אחרי בכי מסיבי. אני ממש שמחה שהוא עלה ועכשיו הכל הרבה יותר בסדר, אני הרבה יותר רגועה, אכלתי כמו בן אדם היום, אני ממש המצב רוח שלי מאוד מאוד שונה מאתמול, למרות שמזג האוויר מה זה מאפן, ומחר זה יום רביעי והבטיחו גשם, ואיכשהו האווירה כזה בחוץ, אני עוד לא התרגלתי לזה סך הכל, כי עיקרון אני ממש ממש אוהבת גשם, אבל איכשהו זה עדיין במעבר עונות הזה, זה עדיין קשה לי, אני מתרגלת לזה. אז כן, anyways, אני יכולה עוד לדבר איתכם עכשיו שעה, ויש לי טיימליין צמוד, כוסת תכף מגיע עם הילדים, אז אני רוצה לנסות לסיים את זה לפני שהם יחזרו, למרות שלא נראה לי, אבל אני לפחות אנסה. וזהו, אני אעשה זריז את הציפורניים ואני אראה לכם את התוצאה הזאת. שאני מתגעגעת אלייך כל היום. איך אני אוהבת אותך, את מקסימה, איזה חיוך יפה יש לך. לויקי גם אותך אני אוהבת, אתם תכף תבואו הביתה ונאכל פלוב? מה?
תבואו הביתה ותאכלו פלוף, שזה בשר עם אורז טעים. מה? בשר עם אורז? בשר, בשר עם אורז. יאמי. כן? בא לכם? כן. תראי איך היא מעשתה ציפורניים יפה. יפה? כן. יפה נצנצים? תעשי לי גם כזה בבית. תראי מי הגיע הבית, האמא. שד. את יודעת שלי. יאמי, שד. היי, מה זה? זהו, תזהרו לי באמצע. אמא, תראי מה עשיתי היום. מה עשית? היום איזה יום? מעונן, היה גשם, שלג, רוח, מעונן חלקית, שמש, איזה יום היה היום? מעונן. מעונן, נכון? אז תעבירי את זה למעונן. שהיה אור ויחושן? נכון. ועכשיו לילה, כל הכבוד. מה? היום, יום רביעי, לא, היום יום שלישי. לא, מה היום כאן? מה השעה? השעה 5. החוגה הקטנה צריכה להיות על הספרה 5. והחוגה הארוכה צריכה להיות על הספרה 12. חג מאוד מדהים. חג המולד עוד מעט מגיע. יש הפתעות. שלום. אמא שלי בטח עושה לק. יפה. היא רוצה להראות לכם אחר כך בצילום. חג המולד. נובי גוד. מה זה נובי גוד? זה נובי. נובי, מה זה נובי? נובי? מה זה המילה נובי? נובי זה חדש. יפה. ומה זה גוד? גוד זה שנה. שנה, יפה. אז מה זה אומר? שנה חדשה. מה אנחנו חוגגים? את השנה החדשה. הבנת? כן. היום אנחנו חוגגים את חג המולד. יש לנו הרבה סרטונים של חג המולד. אפילו עשינו עץ של חג המולד. יהיה לנו עוד בטח הרבה סרטונים של חג המולד, של נובי גוד. חג המולד זה נובי גוד? לא בדיוק. אנחנו חוגגים נובי גוד. אנחנו חוגגים נובי גוד. אני מביאה משהו יפה. אתם יודעים מה אתם אוהבים לשחק איתו? מה? עם הלועה. לא אני, סליחה. בחג המולד? מה יודעים לשחק? מה אוהבים לשחק בדיוק? עם הבנות. למשל עם כדור של ספיידרמן, עם סיפורים חדשים. נמי, את יודעת שאת כוכבת? לקרוא את זה לפעמים, אבל יש לי הרבה דברים לנובי גוד לעשות לכם בצילום. איך אומרים בעברית נובי גוד? השנה החדשה. השנה החדשה. היום אנחנו נעשה לכם הרבה סרטונים של השנה החדשה. מלא. או, זו מתנה מאוד מיוחדת. הם מקבלים פחם. כך לך תשאר. מה את אומרת? את תקבלי פחם או שאת תקבלי... בלוף. הפתעות. הפתעות. כן? את התנהגת יפה השנה, את חושבת? כן. היית את הטובה? כן. הקשבת לאמא ואבא? כן. עזרת לנו? בלוף. כן. היית אחות טובה? כן. לא הרבצת אף פעם לאח שלך? לא. לא? טוב, לא. אף פעם לא צעקת עליו? ולא התעצבנת עליו? לא. לא? את מגזימה, בידה, זה לא קרה מעולם. מעולם.
ולא נשכתי אותו. ולא נשכת אותו. נעמי, לך שתפי בבקשה ידיים. נעמי, חזרת הביתה, לא שתפי ידיים. וואו, ויקה, יו, זה יפה. כן? מה אתה רוצה? אני אפשר להגיש? זה לכבוד השאלה. לא, זה בסדר, את זה יפה. בואנה, יו, איזה אלופה אשתי, תקשיבו. למרות שלא רואים את הראש שלי, אבל את הכוונה רואים. אבל את הגוף רואים, תראו איזה מצחיק זה. אז אני חייב להגיד שאשתי, אחת המוכשרות, תראו איזה יפה היא עשתה. טוב, סלון היופי של ויקה סיים את עבודתו לערב זה. הלקוחה הראשונה הייתה אני, זה הלק שיצא, אני קצת פצעתי את עצמי פה, אבל לא נורא. תראה את הציפורניים שלך, וואו, איזה יופי, אתה בחרת את הצבע? כן? נעמי תראי את שלך, רגע. בוא נראה את שלך. נעמי רצתה כמו של אימא עם נצנצים, אבל באמצע הדרך היא החליטה להחליף את הצבעים של הנצנצים. ותראי מה לי עשו, פיגה. אף אחד לא מבין מה זה אומר פיגה חוץ מהרוסים. אין דבר כזה, לא, גם פולנים מבינים. אם אתם לא אשכנזים, תגידו לי אם אתם יודעים מה זה אומר, סבבה? אם אתם לא אשכנזים, שימו על הידיים. פיגה סיין, הנה, יש עכשיו אפילו ויקיפדיה, שלא תגידו שהם צאנו, אוקיי? פיגה. The fig sign is a mildly obscene gesture used in at least since the Roman age in Italy, southern Europe, parts of Mediterranean region, including in Turkish culture, גם הטורקים, and also has been adopted by Slavic cultures, and South Africa. The gesture uses the thumb region between two fingers. The gesture is most commonly used word of the evil eye, כאילו להעיף את הכישוב של העין הרע. Insult someone or deny a request. שמישהו מבקש משהו, אני אומר לך, הנה, זה מה שתקבל. אז אני מכירה את זה מה-deny a request. כאילו, מישהו אומר... אבל שוב, זה משהו ישן, אף אחד לא משתמש בזה היום. זה כזה... אפשר? פיגה, לא תקבל. כאילו, כזה. זה המשמעות. אבל אף אחד לא משתמש בזה. או שמה נשאר? פיגה. כאילו, פיגה כלום, נכון? איזה מטורף ברומא העתיקה זה נכלל כ... אפשר בייגל... עוד לא אכלתם ארוחת ערב. ברומא העתיקה הסימן הזה היה סוג של להעיף את ה-Evil Spirits. טוב, אני מחממת ארוחת ערב. יש היום קריים ו... אורז. קריים ואורז. כן. אתה רוצה להכין סלט קצוץ? מה זה בא לי? מה זה בא לו להכין סלט קצוץ? אל תשאלו. הוא כולו, נהיה לו חיוך על הפנים כשביקשתי ממנו. תעשה ככה. זמן לארוחת ערב. זה הקרעיים עם האורז שהכנתי אתמול. אפשר? קוסטה עכשיו, הנסיך. עשה לנו סלט טעים. בטח שאפשר. מה זה אפשר איתם? אפשר לאכול? בתיאבון לכולם. רוצים לראות את המחבצת היפה שעלתה לי כל כך יפה? היא הכפילה את הגודל שלה. אני חושבת שמחר יהיה לי זמן בבוקר להתחיל לאפות, אז אם בא לכם להכין לחם ביחד איתי, אז תחזרו מחר, אנחנו הולכים להכין. מה שאני אעשה עכשיו, אני... אשכול כמה יש פה, אני אוסיף עוד קמח ומים כדי שיהיה לי כמות יפה של מחמצת. בחלקה אני אשתמש ללחמים ובחלק שנותר לי אני אשתמש לפיצות ודברים כאלה, אני מצמא לעשות עם זה. יש בייגלה? בייגלס? לא, יש כבר... אחד אחרון. אחד אחרון? אוקיי. צריכים לעשות עוד. אוקיי. אז... שרבו לי אם טיפלתם? יהיה לנו הרבה דברים לעשות, אז כן. איזה מחמצת יפה, כאילו הדברים שאני מתלהבת מהם. אז אתמול בגלל שהיה לנו יום קצת מאתגר, לא הספקתי להראות לכם את הקרם שדיברתי עליו. אז קניתי את הקרם הזה של ארוגות, קניתי אותו בניצת הדובדבן. קוראים לזה משחת הפלא האורגנית. אז אנחנו כרגע מורחים את זה על האזור הזה של לויקי, ואת האמת אני פשוט מורחת לו את כל הפנים, וגם לנעמי אני כבר מורחתי לזה את כל הפנים בלילה, כי אתם יודעים גם, כאילו מעבר ל... דברים הטובים שזה אמור לעשות, זה גם מלחך את האור, שזה במיוחד טוב עכשיו בקור. אז כן, וגם יש לזה ריח שלנו נורא נורא נעים. ככה זה נראה בפנים. וקניתי עוד משהו אתמול בניצת הדובדבן. קניתי קמבוצ'ה בהשראתה של לירונים. ראיתי שהיא מזמינה את המותג הזה.
גם בניצת הדובדבן הזה, אמרתי אני אנסה אותו, אז לקחתי גם פשוט את שלושתם. אז לירונים, שתדעי שאת מדרדרת אותי לבריאות, ואני לא יודעת אם מתאים לסיפור הזה, אז יש פה קמבוצ'ה שהיא אורגניק לייב טי, קיוקמבר אנד קוריאנדר. אוקיי, אורגניק לייב טי, פשוט כך קוראים לזה? אוקיי, סליחה, אז פשוט, קיוקמבר אנד קוריאנדר, אחד בטעם רוז, והשלישי, אסרולה אנד ג'ינג'ר. אין לי מושג מה זה אסרולה. בוא נבדוק. טוב, זה פשוט עושה לי בגוגל טרנסלייט גם, אסרולה, אז אין לי מושג. טוב, אני מתלבטת מה אני רוצה לטעום, איזה טעם. לירון שמה גם, יש לה מקרר מגניב עם קרח גרוס. לי יש, אני פשוטת עם, יש לי קרח רגיל, אז במה זה נשתמש? לטעום את הכתום, את הסגול או את הירוק? מה אני איתם? את הסגול. את הסגול? יאללה, זה הרוז. כל הכבוד, אתה אוכל מאוד יפה, תאכל. יופי, אבל תאכל יפה, בסדר? אני בשלב הקינוחים. אני מסתכלת עליך ואוכלת. כל הכבוד. טוב, נראה לי שנעמי, אני מתנצלת, אבל ממש בא לי לטעום את הירוק. בסדר? אבל פעם הבאה אני מבטיחה לפתום גם את הוורוד, בסדר? לא, את שתיהם. אבל אני לא רוצה לפתוח את שתיהם היום. אני לא רוצה לפתוח את שניהם. תפתחי את הסגול. את הסגול? טוב, היום ניתם את הסגול, מחר ניתם את הירוק, בסדר? כולם מסכימים? כן. יופי. אני רוצה לעשות את זה גם שווה. אני גם אקח כוס מגניבה. יש לי וידוי לפני שאני אפילו מריחה את זה, בחיים לא שתיתי קמבוצ'ה. אין לי מושג מה הטעם של זה, אין לי מושג מה הריח של זה. ירוק. וואו, יש לזה ריח של כבס, אם מישהו יודע מה זה. הרוסים בטוח מכירים, ואני לא אוהבת כבס. אז... מה, את אוהבת רק? את אוהבת רק? כן. אתה, הריח של זה לא מגרה. טעים? יש לזה טעם של חומץ. טעים? לא ממש, זה לא ממש טעים. זה חמוץ? מה, זה חמוץ? אפשר לטעום? כן. מה, זה חמוץ? אפשר? כן. תטעמי ואז לביקי איתם. מה, זה חריף? לא, לא, תטעמי. זה חמוץ ממש? תטעמי, תטעמי. מה את אומרת? טעם של פטל כזה חמצמץ. כן? לביקי, אתה רוצה לנסות? יאללה. אפשר שוב? כן. טוב, נעמי מאשרת. רגע, שנייה נעמיקי. זהו. טעים לבי? לביקי, תיתנו לו חריף, תיתנו לו חמוץ, תיתנו לו טעמים כאלה חדים, הוא מת על זה ממש. כן. כן, את יודעת מה? יאללה, פותחים את הירוק. אני עכשיו מאוד מסוקרנת לגבי העניין הזה. את זה אנחנו נשתה בכוס של שמפניה, כי פה, כי זאת הכוס יין היחידה שאני יודעת איפה היא. אז כן, אנחנו הולכים לעשות את זה עם זה. מה, זה קרח? כן. למה צריכה קרח? למה אני צריכה קרח? כדי להסוות את הטעם. אוקיי, אוקיי, רגע, רגע, שנייה, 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 כן. כן. יש לזה ריח ממש טוב. תריחי. גם אני הריח. ריח נעים ממש, וואו. ריח של סבון. קח תריח. נעים? ריח של סבון. ריח של סבון? נעים. וואי, גוד. גוד, ורי גוד. מאמי, I love you. I love you too, יופה שלי. I love you, מאמי. ו... רגע, אני צריכה לשלוק כדי להבין מה שתיתי עכשיו. אוקיי, זה שתי. זה יש לזה טעם. ניה, ניה. כמו תה. מה זה? חמצמץ.
אבל כאילו חסר לי קצת, אני לא יודעת, שנייה, אני לא מצליחה להבין מה אני שותה. אוקיי, אין ספק שזה חד משמעית הרבה יותר טוב מהוורוד שטעמנו. ולמקרה שאתם תוהים, אתם עומדים על זה. כמו תה חמצמץ. כמו תה, נכון? יש לו טעם קצת כמו תה. זה תה חמצמץ. תה חמצמץ, זה נכון, זה בדיוק ההגדרה המדויקת. לביקי, אתה רוצה לטעום? קר לי. יאללה, תטעם. קר לך? כן. אז שנייה, בואי נסיים לאכול ואני אביא לך... תה? סוודר. מה אתה אומר? חמות. אבל זה טעים? כן? טוב, עכשיו אתם מבינים שאנחנו חייבים לטעום את השלישי, כן? כאילו אם כבר יש לנו שניים, אז נפתח גם את השלישי. את השלישי אנחנו נשתה בכוס מרטיני. הראשון היה רוז, זה היה על הפנים. השני זה היה המלפפון והכוסברה. ועכשיו אנחנו נטעם את האסרולה, אסרולה וג'ינג'ר. יש לזה קצת ריח של תרופה. אבל לא תרופה מגילה, כאילו תרופה בסבבה. חמצמץ, חמוץ כזה, כמו אמר... לא, אבל יש לזה ריח טוב, כאילו זה סבבה. בואו ננסה. אמא, אני לא טעמתי. אתה לא ירחת, סליחה. קח את הריח. מה אתה אומר? יאללה, לחיים. וואו, יש לזה טעם של הילדות. יש לזה טעם של משהו ש... שהייתי שותה בילדות ולא הייתי אוהבת. וואו, יש לזה טעם של תרופה כלשהי. אני לא מצליחה להיזכר איזה. אהבתי טיפה. זה לא טעים. כל אלה לא טעים. אוקיי, תזוז רגע רק כשנראה את אח שלך. לא טעים, לא טעים. טעים לך? איך לויקי? טעים לי. טעים? אחרי זה טעים שלי, הוא הכל, הוא זורם עם הכל. טוב, אז להלן התוצאות. הראשון שטעמנו הוא מקום אחרון. השני שטעמנו זה מקום ראשון. ככה. והשלישי שטעמנו זה מקום שני. בבקשה, הנה לכם. סקירה של הקמבוצ'ות. לירון, אני חייבת להגיד שזה הרגעים שאני מתחרטת ששתינו גרות בשתי קצוות המדינה. אחרת הייתי מעבירה לך את הקמבוצ'ות בכיף. אבל בינתיים, קיצ'ינג לחיים. קוסטה סיים לקלח את הילדים. ואני במשמרת היבושי שיער. אתה מוכן, אתה יכול ללכת למיטה שלך, תכף אני אעשה פן גם לנאומיקי והיא תבוא תצטרף אליך, בסדר? אתה יכול כבר לשכב. שהוא תמיד בסוף הוולוגים, אני מוצאת את עצמי פשוט על הרצפה. לא יודעת למה זה קורה כל הזמן. תקשיבו, אני, מה זה מתנצלת? אבל אין מצב שאני עכשיו מכינה את השוקו שהבטחתי לכם. מה שאנחנו נעשה, מחר על הבוקר, כמו שאמרתי,
אין לי ילדים בבית, אין לי קוסטה בבית, אני לבד. אנחנו, באמת, באמת, על הבוקר אני קמה, אני מתחילה להכין את המחמצת, ותוך כדי אנחנו גם נכין את השוקו, ומחר יהיה לנו ולוג של אוכל כמו שאתן אוהבות, כמו שאתם אוהבים, ויהיה ממש כיף. אבל כרגע זהו, אני פורשת בסי, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, וזהו, אני הולכת לנוח. יאללה, ביי.